ובכן יהיה רצון מלפניך, השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שנזכה לקדש את שמך בעולמך, וכל מעשינו יהיו לשם שמיים, אמן. בדרכך שלך בחרתי. יקר וחשוב, אנחנו רוצים בעזרת השם יתברך היום ללמוד שיעור להצלחת חיילי עם ישראל. כל החיילים יזכו ללכת לשלום לאיפה שהולכו. יזכו כולם לחזור לשלום. יזכו השם לחיים טובים ולשלום. יזכו השם לחזור בתשובה שלמה, כן יהי רצון. השם ישמור צאתם ובואם לחיים טובים ולשלום. שיעור לעילוי נשמת צבית הצביה בת תמרה לעילוי נשמתה הטהורה. השיעור להצלחת איציק מימון היקר, שמזכה אותו להצלחה מרובה ולחיים טובים ולשפע גדול, אורך ימים ושנות חיים, שיזכה בעזרת השם, שיהיה לו הרבה פועלים והרבה מצלמות והוא יישב כל היום ללמוד תורה, כן יהי רצון, לחיים טובים ולשלום. להצלחת שלומי היקר, השם מזכה אותו לחיים טובים, לשפע גדול, ולאורי בג היקר, כלל ישראל, וכן יהי רצון ונאמר אמן. היום אנחנו רוצים לדבר בעזרת השם רבותיי, כמה פרטים בדיני גזל. גזל. היום ראש חודש תמוז, תמוז, ראשי תיבות, זמן תשובה ממשמש ובא. מה הפירוש? תדע לך, היום חודש תמוז, עוד מעט אחרי זה אלול, אב, אלול בא, אחרי זה אלול, אני לדודי, תתחיל להתכונן, תתחיל לפשפש במעשים, עוד מעט מגיע יום הדין. רבותינו אמרו, חודש תמוז, השם שלו ראשי תיבות, זמן תשובה ממשמש ובא. עוד מעט כל אחד יעמוד לפני הדין, ולראות מה הוא צריך לתקן, מה הוא צריך להשתפר. אחד מהדברים שכל אחד נתקל בכאלה בעיות, אני לא אומר שחס ושלום אדם הוא גנב, אבל קורה הרבה פעמים שאדם נכשל בעוון של גזל. רבותינו אומרים שאדם מגיע לשמיים אחרי 120 שנה, וגם פה בעולם הזה, מה האדם הכי הרבה יש לו ניסיונות? הכי הרבה קשה לו פה בעולם, איזה דברים הכי הרבה עובר? אף אחד מאיתנו כמעט אין לו יצר הרע, הוא לא מתלהב לאכול חזיר. אין לו יצר הרע לאכול קרם שנית ביום כיפור. אין לו יצר הרע מיוחד לאכול פיתה פלאפל בפסח. לא משהו מיוחד. אבל שתי דברים יש לאדם יצר הרע חזק. עריות, שמירת עיניים, בקיץ הקשה הזה, לשמור על העיניים, לא לעשות עבירות של עריות, זה יצר הרע אחד. יצר הרע שני, גזל. אדם אוהב כסף. צדיקים חביב עליהם ממונם יותר מגופם, אוהבים ממון, שאלה איך משתמשים עם זה ואיך מגיע אלינו הממון הזה. אם חס ושלום אדם יש לו ממון והממון מגיע בגזל, הכסף מגיע בגזל, חס ושלום לא הרווחנו שום דבר. הכסף שהכנסנו זה תפוז רקוב שאנחנו מכניסים לתוך הארנק שלנו, הוא נראה כמו כולם, הוא נראה שטר יפה כמו כולם, מגוהץ, יפה, יצא עכשיו מהכספומט, אבל אם חס ושלום הרווחנו כסף שלו ביושר, דע לך שהכסף הזה זה עושר השמור לבעליו לרעתו. כתוב בתורה, פרשת קדושים, אסור לגזול, תזהרו, אסור לגזול ואסור לגנוב, לא תגנובו ולא תכחשו. מה שכתוב בעשרת הדיברות, לא תגנוב, לא הכוונה לא לגנוב כסף. עשרת הדיברות שכתוב לא תגנוב, הכוונה אסור לגנוב בני אדם, לא תגנוב נפשות. איפה כתוב בתורה אסור לגנוב כסף, או אסור לגנוב עגבניות, או אסור לגנוב מהקונים, או אסור לגנוב מהמוכרים, או אסור לגנוב מהשכנים, או אסור לקחת בלי להחזיר, או אסור ללכת לבית מלון ולקחת מגבת. איפה זה כתוב כל זה? שתי מילים בתורה, לא תגנובו. לא תעשק תרעך ולא תגזול, וגם לא תגנוב ולא תכחשו. יפה. זה לא תגנוב ולא תכחשו. לא תגנובו זה איסור גניבה, וכמה צריך מאוד מאוד שאדם ייזהר על הגזל או על הגניבה, שאדם חס ושלום נמצא בכיס שלו ממון שאינו כשר, אוי ואבוי, הוא יכול להפסיד את הברכה בכסף שכבר כן הגיע בכשרות, כבר כן הגיע ביושר. אדם עבד, הרוויח עבודה 1,000 שקל, אבל הוא הרוויח עוד 100 שקל לא ביושר, חבל, 1,000 יש בו ברכה. 100 שנכנס לכיס בלי ברכה, זה מחלה מדבקת לכל 1,000, חבל. כולם מכירים את המדרש, היה שקר בזמן המבול, שהקדוש ברוך הוא אמר לנוח, נוח, תשמע, לתיבה נכנסים רק זוגות, כלב וכלבה, חתול וחתולה, נמל ונמלה, ככה נכנסים זוגות, אחד עם השני. וגם השקר רצה להיכנס לתיבה, הקדוש ברוך הוא אמר, ונוח אמר לו, תשמע, אני קיבלתי הוראות יצרן, הוראות מבורא עולם, שאי אפשר להיכנס לתיבה רק זוגות. תחפש לך זוג, תיכנס. אף אחד לא רוצה להתחתן עם השקר. מי רוצה להיות זוג של שקר? הלך וחיפש, עד שמצא את כוח הכילוי, את הכוח של ההפסד, שנקרא פחתה. וככה שקר ופחתה נכנסו ביחד לתיבה.
ומאז הם חברים טובים. רבותינו אומרים, כל מה שאדם מרוויח בשקר, כל מה שאדם מרוויח בגזל, כל מה שאדם מרוויח חשם שהוא גונב מאנשים, פחתה לוקח חלק. יכול להיות שלא תמיד אתה תראה את זה ב2,000 שקל שלקחת חלק מזה בגזל, אולי לא תראה באותו רגע שנשרף הכסף, אבל זה יכול להתבטאות במנוע של אוטו, זה יכול להתבטאות פתאום בכאבי שיניים, זה יכול להתבטאות פתאום בנזילה מהגג, פתאום יש דליפה בזה, פתאום מתפוצץ לך צינור באמצע היום, צינור בבית, וואי! הלו שלומי, הצילו, בוא תציל אותי באמצע. למה? תעשה חשבון נפש. מה גנבת? מה גזלת? כמה עולה צינור? כמה עולה שתי צינורות כאלה? 20, 30, 50 שקל? איפה גנבתי 50 שקל? איפה לא נזהרתי, לקחתי בלי רשות אולי 50 שקל? כמה צריך להיזהר? איסור של גזל רבותיי, איסור של גניבה, זה איסור שכל אחד זה נוגע לו, כל אחד, הלכה למעשה. כתוב בשולחן ערוך, אסור לגנוב, אסור לגזול. אף בן אדם, אפילו 10 אגורות, אפילו שווה פרוטה, אפילו פחות משווה פרוטה, רק פחות משווה פרוטה לא חייבים להחזיר, אבל כל שהוא אסור לגנוב. כמה צריך להיזהר? בין מגוי, בין מיהודי. יהודי שאתה גונב, צריך להחזיר. גוי שגנבת, יותר חמור. למה גוי, סודני, מה אכפת? כמה אין להם עבודה? ואללה, אתה רוצה לעבוד? בוא, 5 שעות, 50 שקל. אין לו מה לאכול, הוא יבוא 50. אחרי שהוא בא, עבד 5 שעות כמו חמור, סתם, צריך איתך 40. לא, מה? אני אסביר לך משטרה, הוא שוהה בלתי חוקי, גם ככה הוא מפחד. טוב, תביא 40 תלך. גנבת אותו. עשית עבירה יותר חמורה מה שגנבת את ניר מוקה. אתה יודע למה? כי ניר מוקה יש לו אלוקים. ניר מוקה מוחל וסולח. ניר מוקה כשהוא הולך לישון עוד מעט, עוד שעה, שעתיים כשהוא הולך לישון, אומר הרי אני מוחל וסולח לכל מי שחטא, כל מי שיחיס ויקנה אותי, או שחטא כנגדי, גנב אותי, אני מוחל, אני סולח לו. גוי לא סולח, עברתם שמרה נצח. הגוי, השנאה שלו, הוא שומר מה שיש לו בלב, הוא שומר לעד, הוא לא יסלח לך, וזה גם חילול השם. מה יגיד גוי? זה יהודי גנב, יהודים גנבים. יהודי עוד מבין שיש בורא לעולם, יש השגחה, ואם קרה שפלוני גנב ממנו, הוא סולח לו, ויש לו חשבון עם בורא עולם, לי אין נזק, אני סולח לו. גוי לא סולח. יותר חמור, אסור לגנוב בין מיהודי, בין מגוי. אסור לגנוב אפילו בצחוק. יש בן אדם שככה יושב, כולם יושבים פה, עכשיו יושבים אחד ליד השני, הוא רואה שהוא מסתכל על השיעור, לוקח לו את הפלאפון, שם אותו בכיס. טוב, באמצע השיעור הוא מתחיל להסתכל, אוי, איפה הפלאפון? ראית את הפלאפון שלי? לא ראית את הפלאפון שלי? לא. אולי שכחתי באוטו, רץ לאוטו וחוזר, אולי במטבח, אולי בשירותים, אולי יחפש את הפלאפון שלו. אומר, לא, ז'וז'ו, סתם, צחקתי אליך, כך. אומר מרן שולחן ערוך, סימן שמ"ח, סעיף א' בחלק חושן משפט, אסור לגנוב אפילו בצחוק. לא, אני מחזיר לו, אסור. סימן, איך אני זוכר את הסימן הזה? שמ"ח, שמח, בצחוק. אפילו בצחוק, אסור לגנוב בן אדם, אפילו שאתה רוצה להחזיר לו, תיזהר לך, אסור לגנוב אפילו מהקרובים שלך, אסור, יש אחד שהיה צעיר, היה לוקח מההורים שלו בבית דברים בלי רשות. זה נקרא גזל, גנבת, צריך להחזיר. לא, אבא שלי, אמא שלי, מה? אם לקחת משהו בלי רשות, אם זה משהו שהם רגילים שאתה משתמש, אוכל, שתייה, לקחת משהו שאין להם בעיה, פלסטר, בארון תרופות פלסטר, פולידין, הם שמו לשימוש כל בני הבית. לפעמים יש אבא שכל אחד עם הזה שלו, יש אבא, הוא שומר בטריות בתוך המגירה שלו בחדר. הוא לא מסכים שיקחו בטריות בלי רשות. ואתה יום אחד נגמר לך הדיסק-און-קי, נגמר לך איזה משהו שצריך בטריה, אבא לא בבית, אתה יודע, יש לו בטריה, לוקח בטריה, שם, שכחת מזה. דע לך, אתה יכול, כתוב בהלכה, שמי שגונב ולא יחזיר, מה יהיה? הוא חייב להחזיר או למישהו גנב ממנו, או ליורשים שלו, הוא מת, ליורשים שלו, לבנים שלו. אז תחזור לעולם הזה בגלגול של בטריה, תיזהר. תחזור לעולם הזה בגלגול, וואי. מה בשביל בטריה? אחד אמר, איזה כיף, נחזור לעולם הזה בגלגול, מה? איזה כיף, נעשה עסקים, נבוא, נתחתן עוד פעם, נביא ילדים, מה אכפת לי? אומר החפץ חיים, דע לך, זה צער כל כך גדול לחזור לעולם הזה בגלגול. אומר החפץ חיים, זכר צדיק וקדוש לברכה לחיי העולם הבא, אומר רבנו החפץ חיים כמו משל לאדם שהיה לו עניות גדולה, ולא היה לו מסתדר, ולא היה לו כסף, ולא היה לו פרנסה, והוא נסע רחוק, נסע מעבר לערי החושך בשביל לעבוד, וכל חודש הוא אוסף עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת, עד שיש לו ממון גדול, והוא הגיע בחזרה לארץ שלו. אז לא כמו היה מטוסים, אל על, בואינג, צריך לנסוע בספינה כמה חודשים, המון זמן, חודשים לגבי חודשים, בצער, טלטולי הדרך, הוא מקיא בדרך, איזה צרות יש לו, איזה ניסיונות, ניסיונות מאוד מאוד קשים כל הנסיעה הזאת. ואחרי 20 שנה הוא חוזר הביתה,
הוא רק שמע, לא היה אז תמונות, לא היה מצלמות, הוא שמע שהילדים הקטנים שלו, שהיו ביחד תאומים בני 3, כבר בן 23, הבת שלו אשתה בת 5, כבר התחתנה, יש לו 3 נכדים ממנה, הוא כבר מחכה לראות אותם, הוא מגיע עם האונייה ליד הסיפון, והוא ככה רואה אותם, ככה עושים, אבא, ככה מרחוק, והוא מסתכל, הוא בוכה, והוא רוצה לראות אותם, גדר מפריד. אומר לו הפקיד, אדוני, אתה זה פלוני, זה, מספר תעודת זהות, זה וזה, תעודת, כן. תשמע, יש פה בעיה. מה בעיה? בארץ שם, איפה שהיית, לקחת איזה משהו בהקפה, ולא שילמת. נו, טוב, נשלח להם עכשיו מפה ישיר מהיר בדואר, מה הבעיה? אין כזה דבר. שם צריך להגיע לשלם במקום. מה, אבל המשפחה שלי 20 שנה, לא ראיתי אותם. תעשה להם ביי ביי, תחזור בחזרה. אני לא בוכה, קורא את הבגדים, עולמו נחרב עליו. אומר החפץ חיים דע לך, הקדוש ברוך הוא שלח אותנו למעלה, מלמעלה לפה, שם זה נקרא עולם שכולו טוב. ואדם מגיע לפה, עדיין אנחנו לא מרגישים כמה הנשמה קשה לה פה בעולם הזה. שאדם אחרי 120 שנה הוא מגיע למעלה, הוא כבר רוצה להגיע לתכלית שלו, לתיקון שלו. הנשמה כל כך שמחה להגיע למעלה, סוף סוף להגיע לתכלית, לתיקון שלה, ואז אומר לו בורא עולם, הלו, אתה היית גר ברחוב בן גוריון, זה וזה, דירה וזה, כן. היה לך חבר? היה לזה חבר, שכן שלי, דלת מול דלת. לקחת ממנו 2 עגבניות ולא החזרת? אתה גנב, תחזור בגלגול של עגבנייה. מה, אני בא בשביל עגבנייה? אני אשלח לו ארגז עגבניה. אין כזה דבר. אם לקחת ולא החזרת, אתה גנב. לא, אנחנו לא בינינו, לא אכפת לנו אנחנו. הוא לקח חצי בית, הוא יחזור בגלגול של חצי בית, זה לא משנה. ברגע שהאדם לוקח, שימו לב רבותיי, בפרט מי שגר עם שכנים בבניין, לפעמים לוקחים מרגרינה, 2 ביצים, 3 עגבניות, 1 שמן, לפעמים מחזירים, לפעמים, לא כי אנשים רעים, שוכח להחזיר. כל אחד חייב שיהיה לו בבית מגנט, על המקרר. על המקרר הזה לקחת דף עם מגנט לרשום. משפחת כהן, 2 ביצים, משפחת לוי, 4 שמן, משפחת זה, חצי חבילה סוכר. תרשום לך. למה אני ילד קטן, מה אני לא אזכור? כמה פעמים קורה שאדם באמת שוכח? כמה פעמים קורה שבן אדם באמת לא זכר, וחס ושלום נכשל בעוון של גזל, במקרה הוא נזכר, החזיר. אבל כמה פעמים קרה שלא החזרת, מה יהיה עם כל זה? מה יהיה עם כל הגזל הזה, עם כל הגנבות האלה? לא התכוונת, אבל אתה חייב, אתה בעל חוב. אם לא החזרת, אין לזה, בזה אין חוק ההתיישנות. אחרי 7 שנים, נגמר, מחולים לכם, אין כזה דבר. אם אדם אפילו עבר כמה וכמה שנים, 20 שנה, 30 שנה, 70 שנה, 100 שנה, נזכרת, וואי, בן 100, זה כן, סבא עם מקל, נזכרתי שהיה לי שכן, בזה וזה, לקחתי, תראה מה, היה לנו מסיבה, היה חסר לסלט 2 עגבניות, אחרי 100 שנה, הוא הולך, איפה החבר שלי? לא רק הבנים שלו נפטרו, לא רק הוא נפטר, גם הבנים שלו נפטרו. מי הנכדים שלו? זה הנכד שלו, זה, כן? רבותיי, יש לי פה 2 עגבניות, הייתי חייב לסבא שלכם 2 עגבניות. דע לך, זה כרטיס כניסה לחיי העולם הבא. לא החזרת לנכדים? מה, בשביל 2 עגבניות? העולם הזה זה עולם שצריך לדון בו בדיוק. אין הנחות בעולם הזה. מה לקחת? אתה חייב להחזיר. אסור לגנוב אפילו לצחוק, אפילו מהקרובים. כתוב בשולחן ערוך, אישה לפעמים לוקחת כסף של בעלה. כל בעל נותן לאשתו רשות לנהל את הבית באיזושהי צורה. הוא מרשה לה לתת לשכנים סוכר, חלב, יש לה כסף בארנק, שתקנה כל מיני דברים שהיא צריכה, בא איזה מישהו לצדקה 5 שקלים, 10 שקלים, אבל אדם רגיל, בעל רגיל, לא מסכים להגיד שאשתו פתאום תתרום 500 שקל לאיזה מקום. הוא לא מוכן. הוא רוצה לפני כן, בדרך יש מקומות שהאישה מנהלת את הבית, אז הוא צריך לבקש רשות ממנה אולי. אבל בדרך כלל, הבעל הוא יותר אחראי כזה, אומר מרן, דע לך, אם אתה גבאי צדקה, אתה עכשיו רוצה לפתוח בית כנסת, אתה רוצה לקנות ספר תורה, אתה הולך לעשות צדקה, אישה אומרת, וואי, איזה עבודה אתם עושים, איזה עבודת קודש, אני בשרשרת זהב שלי תורמת לכבוד לספר תורה. חבר, תמכור את זה, תקנה בזה, לך שיהיה בריא, שלומי המתוק שלנו, ייתן לך זהב, בלי תיווך וזה, זה תרומה למי? תרומה בשביל הספר תורה. אומר מרן, דע לך, אתה גנב, אל תיקח, אתה גבאי צדקה שקונה ספר תורה בגזל. למה? מה, בעלה מרשה לתת שרשרת זהב? שרשרת זהב אנשים מוכנים לתת לתרומה? אולי כן, תשאל. זה דבר מחשיד. אם היא נותנת 10 שקלים, אתה לא צריך לשאול, למה לא צריך לשאול 10 שקלים? 10 שקלים, אדם מרשה בדרך כלל 15 שקל, 20 שקל, לפעמים יש הרבה מקומות, זה לא טוב.
אנשים באים עמותות או כל מיני מקומות, עושים דרשות, עושים, אחרי זה מחתימים הוראות קבע את האנשים. לפעמים שואלים שמאוד מקפידים על זה, לא אוהבים את זה. צריך לדעת, הכל מי שעושה כאלה דברים, לקחת בערבון מוגבל. אם בעלה לא מרשה, אם בעלה לא מסכים, אם זה סכום שמפריע לבעלה, אם היא תיתן 50 שקל, אולי הוא יסכים. אבל 50 שקל כל חודש, אולי הוא לא מסכים. צריך לבקש רשות. אז זה נקרא אדם שגוזל מהקרובים שלו, גוזל מההורים שלו, גוזל מהאישה שגוזלת, לוקחת בלי רשות מבעלה. כל זה נקרא גזל, צריך להיזהר על הדבר הזה. אסור לגנוב, לקחת או לגזול, אפילו על דעת זה שאני אחזיר, אפילו שאני אחזיר יותר. אני רואה נגיד פלאפון של מישהו פה, אני צריך עכשיו שיחה להגיד לאשתי, אמא שלום, אני לא אכלתי כל היום, עשי טובה, תכיני משהו לארוחת ערב, והשם מברך אותך, תהיי בריאה, כל טוב. כמה עולה שיחה? 0.5 שקל, 20 אגורות, 50 אגורות. אני לא לקחתי בלי רשות, גנבתי. אני אומר לא, אני לוקחתי, שלום לו שקל, שלום לו יותר מהשיחה. אסור לך. למה אסור לך? אסור לגנוב על דעת זה שאני אחזיר, אפילו על דעת זה שאני אחזיר יותר. לפעמים יש בעלי מקצוע, עובדים בבית, אחד צבעי, אחד חשמלאי, אחד אינסטלטור. חשמלאי חסר לו מברק, איזה מברק? פיליפס. אין לו פיליפס, פיליפס שלו באוטו. החשמלאי רואה של האינסטלטור, יש פיליפס. אז הוא הלך לעבוד באיזה מקום, הוא לוקח את הפיליפס, מבריג. אולי זה גזל. איך אתה לוקח בלי רשות? לא, מה, למה, שברתי לו? לא שברת. יש מושג שנקרא בלאי של חומר. מברג, מתי הוא נהרס? מהפעם הראשונה שמבריגים אותו מתחיל להיהרס. רק זה לא ניכר, אלפית של האלפית של האלפית. איך רבי עקיבא ראה את האבן? אבנים שחקו מים, אלפית של האלפית של האלפית, אסור להשתמש. לא, אבל זה פחות משווה פרוטה. גם פחות משווה פרוטה, אולי אי אפשר לתבוע אותך בבית דין להחזיר, אבל אסור לגנוב בלי רשות, אסור לקחת בלי רשות. אני אחזיר לו יותר, אל תיקח בשביל לקחת. יש אנשים לפעמים בעבודה, הוא מדבר בעבודה בטלפון. שתי רעות עשה עמי, שתי דברים. הוא גם מדבר על חשבון בעל הבית בטלפון, בזבז לו טלפון, וגם הזמן של העבודה שלו. לא, אני עובד נגיד עד 5, אם אני 10 דקות מדבר, אני נשאר עד 5:15, עד 5:30, אני נותן לו יותר. אסור לך, השתלם לבעל הבית שאני אגנוב לו את הטלפון, שאני אשאר עוד חצי שעה עבודה. אסור לך. אסור לגנוב, אסור לקחת, גם על דעת זה שאני מחזיר לאותו אחד, לא רק מה שגנבתי, אפילו יותר ממה שגנבתי, גם יהיה אסור, כן. אני אברך רגע, שיראו במצלמה איך אני מברך. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה ודברו. כן. הרב, אדם שבמהלך העבודה מתפלל או קורא תהילים או מפסיק את העבודה, זה נקרא גזל? שאלה, אדם הולך להתפלל באמצע העבודה, הוא עובד משעה 9 עד 5. חורף, ב4:30, 4:45 כבר אי אפשר להתפלל מנחה, נהיה כבר שקיעה. יש להם מניין בשעה 1. מבקש שבעל הבית. לא בקטע של תפילה, של מנחה או זה. במקום לעסוק פקיד, במקום לעסוק בנהרת או משהו כזה, פותח ספר תהילים, קורא את כל הספר. אין הבדל, הוא גנב על כל מילה של תהילים כזה, מה עשית? אני קראתי תהילים, זיכיתי את בעל הבית, חזק וברוך. אם הוא היה רוצה להביא לפה אחד שיקרא תהילים, שישמור עליו, הוא יביא אברך, ישים לו חדר מלא ספרים, שיקרא תהילים, ילמד תורה, להצלחתו, לעילוי נשמתו. אותך הוא הביא בתור פקיד, או בתור מנהל, לא משנה מה. אתה צריך לעשות את העבודה שלך. אותו דבר אדם הולך להתפלל מנחה, לדוגמה, מה שאמרנו. אם בעל הבית לא מוכשר להתפלל מנחה. נכון, אתה אומר, תשמע, אני מגיע ב9, ב5, כבר 4:45 כבר אי אפשר להתפלל. באחד אני חי להתפלל מנחה. הוא אומר, מה אכפת לי? אני לא מוכן. מה הדין? יש לך בעיה. מה זה 2/4? אולי שלא יעבוד בעבודה הזאת. מה זה 2/4? מותר לך תחילה לא להתפלל, תלך למקום כזה שהוא לא יכול להתפלל? זה לא פשוט. יש אומרים על תפילה לא צריכים לשאול את בעל הבית, יש אומרים. על תפילה לא צריכים לשאול את בעל הבית. צריכים לשאול דיין, לראות באמת מה הלכה. אבל סתם, זה בעיה, אסור לך חצי שעה. הוא אומר, אני לא מוכן, אתה באת פה 8 שעות, מה אכפת לי מאלוקים שלך? לא רוצה להתפלל. הוא יכול להיות גם אנטי דעת. זכותו אבל. זכותו לא לתת לך להתפלל. הוא אומר, אדוני, הבאתי לך 8 שעות, אני לא רוצה שתלך להתפלל, מה אכפת לי בתפילות שלך? תפלל ב9, אתה מגיע, תפלל ב8:45 בבוקר, תפלל מנחה, מה אכפת לי? לא הגיע הזמן. אז תפלל ב5:30, למה אתה עקשן? מה, בשביל רבע שעה? לא, זה כבר ערבית.
מה אכפת לי מהערבית שלך, משחרית שלך? אני רוצה 8 שעות תפוקה, לא רוצה פחות. זה בעיה. אתה לא יכול לעשות מצוות לשם שמיים על חשבון בעל הבית שלך. אפילו אתה, דוגמה, אדם עושה מצווה, יש לו שכן עשיר, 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 ביל גייטס פרייר על ידו. עשיר שאין כמוהו בעולם, כמו קורח, 300 חמורים לובים, עליהם שקים, בשקים האלה רק מפתחות של האוצרות שלו. עשיר כמו קורח, יותר מקורח. ועכשיו אתה אוסף לילד עני, יתום, בר מצווה, אתה אוסף לו כסף לתפילין. אספת, עשית מגבית, זה נתן 50, זה נתן 100, זה נתן 30, זה נתן 20, אתה הולך לקנות תפילין, אדוני, 2,000 שקל. מוכר, מסתכל למוכר, 1,990. 10 שקל. תרום 10 שקל? לא, אדוני, אני מוכר, אני לא גמח, אני יש לי את העסקים של המעשר כספים שלי, אני פה לא 10 שקל, לא מוותר, 10 שקל אני רוצה. אתה הולך הביתה, יש לך שכן עשיר, לא 10, לא 100, לא 1,000, 10,000 שקל פחות הוא לא ירגיש. אתה רואה, נפל לו 10, הוא נכנס הביתה עם המשוריין שלו, אתה רואה, נפל לו 10 שקל מהכיס. ריבונו של עולם, זכה להסלים לו את 10 שקל, אדוני אתה גנב. לא, תפילין, ילד יתום, זה לא מרגיש, חסר לו מה לאכול. הוא אוכל פיל כל יום לארוחת צהריים, פיל ממולא, מה חסר לו מה לאכול? 10 שקל, מה העניין? זה לא בטל ב-60, בטל ב-60 מיליון. לא חסר לו מה? אתה גנב, אסור לך, אפילו הוא עשיר, אפילו הוא לא מרגיש, אפילו הוא לא יודע. מה אתה אומר? אדם שמוצא... אם הוא מרגיש התחיל לחפש... גם אם הוא לא ירגיש, אני... לא, לפי ההלכה... מצאתי את זה. אני אמרתי דוגמה לא נכונה. הרב היקר מתקן אותי, זה אמת. 10 שקל אולי אני לא חייב, 10 שקל ברחוב הרבים אני לא חייב. נפל לו נגיד משהו שעליו סימן. 10 שקל לא חייב, כסף שהלך ברחוב לאיבוד, לא חייב. גם הוא מחפש, לא חייבים להחזיר. יש מחלוקת, לא חייבים להחזיר. למה? כי האדם בעיקר הדין מתייאש, אין סימן, מתייאש. אבל נגיד נפל לו משהו שיש בו סימן. נפל לו 50 שקל מקופל עם חוט או עם גומי וכתוב עליו שם שייך לאברהם יצחק. יש פה סימן, אתה חייב להחזיר לו. בוא, אמא, שמיים 50 שקל נפל. על הכסף כתוב שם או... כן, הוא שם שם עם גומי, עם פתק. זה חפץ או כסף? כסף, כסף. כתוב בגמרא שם, אפילו כתבה על השם שלו, זה לא... סימן, אבל עשו סימן. שמו גומי דוגמה, שמו נייר, שמו סלוטייפ, שמו חוט תפירה ושמו בפנים שלט, פתק. פה זה כבר יש סימן. אסור לך לקחת ממנו, למה? אבל הוא לא חסר לו. אסור לגנוב, אפילו אם בן אדם עשיר, אפילו בעל הבית שלך, הוא בכלל לא בארץ. אתה עובד בחברה שיש לו, הוא גר בסוף העולם, קומה 200. אי אפשר להגיע אליו. אני לא עובד בשבילו, אני אתן בשבילו אחרי זה עוד שעה נוספת. אסור לקחת גם בשביל להחזיר. כן. מה קורה באדם שחוזר היום בתשובה, בגיל 40, חוזר בתשובה? תכף נראה, בוא נראה את הבעיות, אחרי זה נראה חוזרים בתשובה. קודם כל נראה איפה אנחנו מסובכים. עכשיו, לפעמים אישה קודמת דברים גדולים, רהיטים חדשים, בלי לשאול את הבעל, אומרת לו בוא תשלם. בחיפה מזגן טוב, בחיפה הוא טוב, חדש, שלם, זה מותר אישה בלי לשאול את הבעל? כבוד הרב, אפילו מזגן לא טוב אסור לה. לא מזגן טוב, גם מזגן לא טוב, כי זו הוצאה גדולה. כמובן שהבעל צריך להיות חכם, לדעת מה צריך, מה הוא חייב לתת, מה הוא לא חייב לתת. ולפעמים יש מחלוקת בין הבעל והאישה, תמיד חייב שיהיה מישהו שלישי, בורר, תלמיד חכם, שיש להם חילוקי דעות, שמשהו יגיד נעשה. אבל זה לא משנה אם המזגן עובד או לא עובד, היא כולה מים כל היום, עובדת במטבח עם התנורים, אם בעלה לא מרשה על הוצאה גדולה רגילה, אסור לה להוציא. הרב זילברשטיין סיפר בספר עלינו לשבח שפעם אחת הוא היה הרב, אסור לה להוציא, שישב הבעל במטבח ויתבשל הוא במקום... מסכים איתך, לכן אמרתי שלפעמים... לכן אמרתי לפעמים הטענות של הצודקות, אבל אסור לה לגנוב. שילכו שיהיה תמיד, כל בית צריך שיהיה מישהו שיהיה אחראי על הבית הזה. רב שיהיה אחראי על הבית שמקובל על שניהם. בסדר, בורר. בורר, תמיד צריך ככה שיהיה. למה הרבה פעמים בני זוג יש להם חילוקי דעות. אם הבעל יגיד בדברים הגדולים את קובעת, בדברים הקטנים אני קובע, אבל אני קובע מה גדול או מה קטן. חזק וברוך, תהיה בריא, בדיוק המתכון לגירושים. אבל ברגע שהאדם יודע שהוא לא תמיד מבין בכל דבר, ותמיד יהיה אחד כזה שהוא מעליהם, שהוא ניטרלי,
והוא באמת יודע מה הצרכים האמיתיים של הבית. באופן כזה, לפעמים זה יהיה לטובתו, לפעמים יהיה לטובתה, אבל אם היא תיקח בלי רשות, אפילו שחב לה היא מזיעה מתעלפת. אסור לה, זה גזל. לא אומר שהיא לא צודקת, אבל אסור לה לקחת. כמו שאדם אין לו מה לאכול, אסור לו לגנוב. אין לו מה לאכול, עומד למות, מותר לקחת בלי רשות. אבל אחד כזה שהוא... לא, אין לו מספיק, רוצה להתפנק. אם הוא גונב מישהו אוכל, אסור, דע לך, אתה עובר על איסור, גזל. אדם הולך ברחוב, הולך בשוק, רואה אלי שלום ובניו, יש לו מלא פירות, הוא לוקח אפרסק אחד, אוכל. חזק וברוך. חסר לו אפרסקים, טונות הוא מביא, מה פחות אפרסק? מה הוא יהיה, עני? שם נתן לו ברוך השם, בלי עין הרע. פחות אפרסק, יותר אפרסק, מה העניין? אדוני לא ביקשת רשות, זה גזל. אפילו, זה לא שאלה אם הוא מרגיש או לא מרגיש, זה לא שאלה אם הוא עשיר הרבה או עשיר פחות. לך אסור לקחת בלי רשות. אם לקחת בלי רשות, תדע לך שהסתבכת. לחזור לכל העולם הזה בגלגול של אפרסק, והוא גם מברך. ועל זה נאמר, בוצע ברך נעץ השם. הברכה שלו חס ושלום, זה לא מצווה, זה עבירה. כביכול הוא עושה משהו, השם אומר, תגיד, אתה גונב, יש לך גונב, גם עושה מעשר כספים. גנב ועושה מעשר, עושה חומש, צדיק. כתוב בהלכה, אם אדם הולך למקום שהוא רוצה לקנות משהו לאכול, פיצוחים, קונדיטוריה, כתוב בפוסקים שאם הוא הולך באמת בשביל לקנות, מותר לו לטעום קצת בשביל לראות אם זה טוב. מותר לקחת בוטן, מותר לקחת קשיו, אבל הוא לא רוצה. הוא לא רוצה לקנות, הוא רוצה לראות באמת אם זה טעים, אבל לקנות הוא לא רוצה. אחד כזה, הוא נקרא גנב, אבל אם באמת הוא רוצה לקנות, מותר לו לטעום. יש אומרים שכיוון שהיום בימינו העולם זה הפקר, זה לא פשוט. תבקש את זה בבעל הבית, לא כולם מסכימים. אם כולם היו שומרים תורה ומצוות, אתה צודק, היו יודעים את ההלכה. היום לפעמים יש מוכרים שהם לא שומרים תורה ומצוות. הלו, דתי גנב, אתה לוקח לי קשיו בלי רשות, מי נתן לך רשות? זה חילול השם. שלם. שלם לא. אסור לגנוב בשביל לשלם. שלם? לא, אני בשביל לטעום, עושה לי כלום. אתה תשלם לפני כן? לפני כן? כן, בסדר. אבל יש כאלה שעושים, כתוב בהלכה, אני רוצה לקנות, מותר לי לטעום גם בלי לשלם. אבל הוא לא יודע, הוא לא שומר תורה ומצוות. הוא לא יודע שלך ולי וגם לא מותר לטעום, כי באמת הוא רוצה לטעום, כי הוא רוצה לקנות. הוא לא יודע. הוא מקפיד שנוגעים לו בקשיו. הוא אומר, אתה יודע כמה עולה קשיו? אתה יודע כמה אגוזים, יש אגוזים עולה 150 שקל לקילו. מקדמיה, יקר. עולה המון כן, לקילו 150, אבל מה אתה, כל אגוז זה חצי קילו, מה אתה כזה גדולים כאלה? מה אתה נוגע? הוא כתוב בשולחן ערוך שמותר, מה אכפת לי אני בשולחן ערוך שלך? אתה רוצה שולחן ערוך על חשבוני, אני לא רוצה, הוא לא מבין, הוא לא יודע את ההלכה, זה נהיה חילול השם. היום בימינו יש אומרים, תבקש רשות. אבל אם נגיד אתה הולך למקום, אליהו שבריא יש לו בסטה בלי עין הרע, בלי סוף, אתה יכול לטעום אצלו קשו, הוא מרשה, הוא מבין, הוא יודע את ההלכה, אז אין שום איסור. כן. שמה? כן, עוד הרב, הוא לא יודע כלום, הוא מוכר אבטיח, אתה רוצה לקנות אבטיח, שיהיה לך טעים, שלא יהיה לך שטו, כן. צבר גפן, מה, אתה צריך לשאול אותו? בטח. אדוני, אני רוצה לטעום. תגיד לו, אני רוצה לטעום, אם אני לא טועם, אני לא רוצה. בכבוד, תטעם. תגיד לו, כן. דיברתי על אחד כזה שלא אומר. אני לא קונה. 100%. אני דיברתי על אחד כזה שטועם בלי להגיד. הוא טועם בלי לבקש רשות, זה הבעיה. היום בימינו יש כאלה שלא מבינים, אבל מצד הדין מותר לטעום, אם אתה רוצה לקנות, מותר לטעום טיפה, אין איסור. מקום שהוא אדם מוכר שהוא תורני, ירא שמיים, הוא לא יקפיד עליך. אדרבה, הוא רוצה שתטעם. למה הוא רוצה שתטעם? הוא רוצה שתטעם בשביל שתקנה ממנו, אדרבה. הוא אומר, בכבוד, תטעם, בטח, הוא שמח. בלב שלו הוא מסתכל ככה מהצד, הוא אומר, יופי, תיקח עוד אחד, זה טרי מהיום, תיקח, ואתה ככה. נשנס את זה ככה בפה, ואתה נפלת ברשת שלו. הוא שמח שאתה טועם. באופן כזה, דע לך שאין איסור לטעום אפילו בלי רשות מותר. היום בימינו שהמוכרים לא שומרים תורה ומצוות, כדאי לבקש רשות, סתם זה עצה צדדית שלא יהיה חילול השם. כן. אדם קנה מישמישי, כמו השבת, אדם קונה מישמישי מבחוץ, המישמישי שבא יפה בפנים, הוא לא שחור. בחוץ הוא יפה, הבאתי אותו הביתה, הוא לא שחור מבפנים. אני חייב לבוא לבעל, לקנייה חזרה להגיד לו, כי אני לא מוכר. פתאום אני בא בשבת, אני רואה כל המישמישי, מה יש לי רצתה מישמישי, עכשיו כל המישמישי צועקת עליי, מה הבאת? שאלה נפלאה, וזה בעיה קודם כל של המוכר. כתב מרן, צריך להיזהר מי שמוכר סחורה,
אחד מהגנבות המצויות לבעלי סחורה, שאת הסחורה היפה הם שמים למעלה, ואת כל הבררה הם שמים למטה. כמה אתה רוצה? 3 קילו. בסדר, תקרא בינתיים עיתון. שם לך ככה, מלמטה לוקח, מהצדדים, למעלה שם לך. הוא יכול להגיד לך, אדוני, אני לא אחראי על מה שיש פה לא בוחרים. באופן שאדם אומר, זה זכותו למכור בלי, אתה יודע שאתה לוקח חצי קילו משמיש, חצי קילו תולעים. קח את זה באחריות. אם הוא אומר לך, אין לבחור, אני מה שאני רוצה אני שם. אבל באופן כזה שבעל הבית מכין כבר אריזות, או שהוא אורז ומכין ומסדר את היפים מלמעלה, ואת הלא יפים מלמטה, זה יכול להיות בסלסלאות של פירות שסגורים עם רשת כזאת, זה יכול להיות בדגים קפואים שאורזים אותם בעטיפה, זה בא עם נלון כזה, בתוך מגשים כאלה, אתה רואה למעלה איזה דגים יפים, למטה, אתה רואה סבא של הדג שצדו אותו לפני השחור הזה, שמו אותו למטה למלות רק את החבילה. המוכר הזה עובר על גזל, חס ושלום. צריך להיזהר, אסור לגנוב בסחורה מה זה מה? הוא לא שומר תורה ומצוות. אני מדבר על מי שנמצא פה סוחר ששומר תורה ומצוות. אני מדבר עלינו שאנחנו שומרים תורה ומצוות, שאנחנו נדע מה ההלכה. צריך לחזור אליו, זה השאלה. אתה יכול לחזור אליו. שאני אזרוק ואני לא מוכר אליו. לא, תמחל לו מסכן בשביל לפרסק. הרב השאלה שלו היא אחרת, אני לא הבנת את הנקודה. אולי. הוא קנה טוב, הוא בא הביתה פתח שחור, זה קורה. כמו בתפוח אדום, התפוח האדום, הוא המשמיש, זה קורה. עכשיו על מי זה נופל? האמת, זה השאלה שלו. השאלה אם המוכר אשם. זה מה שהוא שואל. אולי המוכר גם לא יודע. חוזרים, הוא ישמע, ראה לי את המוכרים, יצא לי שחור. הנה, אתה בעל מקצוע. אם אתה בעל מקצוע יכול לדעת אם בפנים זה שחור? לא. אז כנראה שלפי דין תורה הוא גם לא יהיה אשם. אני מקפיד עליו, אולי לפי דין תורה הוא פטור, כי גם הוא לא יודע אם זה יהיה שחור בפנים. האמת, אם אני הייתי שואל אותו, הוא אמר לי תפתח. אבל אם הייתי אומר לו זה טוב, הוא אמר לי תפתח. תפתח. הוא אמר לי. אז אתה רואה שבאמת זה משהו שהוא לא ידע. אבל יש עוד אני מצידי, אני צריך לחזור אליו ולהגיד לו... אתה יכול לחזור אליו, אבל אם... אני מציל אותו מגזל או שאני יכול לזרוק? אני לא יודע אם הוא עבר על גזל, כי גם הוא לא אשם, הוא הביא זה סחורה שלו. מה שאתה ראית מהחוץ שזה טוב, זה שפתחת בפנים משהו... גם הוא לא אשם. גם בעל הבית עצמו לא אשם, המוכר גם לא אשם. זה לא כמו שאמרנו, ששמים את הסחורה היפה בחוץ והמקולקלת בפנים, הוא ידע שבפנים הכל שחור. לא מדבר לך כזה שיודע. הרב, כן. אם אני נכנס לבוטיק של רשת, מודד, לא מתכוון לקנות, מודד חליפות בפולגת, המוכרים הם לא בעלי החנות, הם רק עובדים שם. אני גוזל את זמנם פה או שגוזל את... כתוב בפוסקים, אסור לבן אדם להיכנס לחנות, לבלבל את המוח של הבעל הבית, כמה עולה, כמה... הבוקר לא משנה, הפקיד לא משנה, כמה עולה, יש לך יותר גדול, יש לך צבע שחור, יש לך זה, עכשיו סתם, הוא מחכה, אשתו הלכה לקנות משהו, וחם לו בחוץ, עכשיו הוא נכנס, איזה חנות עם מזגן, השתבח שמולד, והוא רואה שמסכן הפקיד הזה, גם אין לו עבודה, סתם יושב מסתכל על סופר זבובים. אומר, בוא נשעשע אותו קצת, כמה עולה, כמה זה, מה זה, יש לך יותר גדול, יש לך יותר קטן, תוציא את הקופסה משם, נראה, תראה לי. לא, יש לך, פעם לפני 20 שנה אבא שלי הביא מאיטליה, יש לך כזה? סתם משגע אותו. נעליים, בגדים, חליפות, עוגות, ספרים, יש לך, אין לך. כתוב בהלכה, הוא נקרא גזלן. מה זה נקרא גזלה? מה הוא גוזל? אין לו, הוא יושב בטל, אין לו מה לעשות. אתה גוזל את הדעת שלו, אתה גונב לו את הדעת שלו, את המוח שלו אתה גונב. הוא בדעתו לשרת אותך, אם תגיד לו, שמע, אני באתי לפה, אשתי בזה, אני חם לי, באתי לבלבל לך את השכל. הוא יזרוק אותך החוצה, יגיד לך, מה, אין לך מה לעשות? גם ככה אין לך מה לעשות, מה אכפת לסופר זבובים גם ככה? תן לי קצת להעביר את הזמן. פה אדם אתה גונב לו את הדעת, אותו דבר גם יכול להיות להפך. מקצוע שבא לבן אדם, נגיד הוא עכשיו חשמלאי, אינסטלטור, מוכר ירקות, מוכר ביטוח, לא משנה, כל בעל העסק. הוא אומר לו, כמה עולה, הוא שואל אותו, הקונה, כמה עולה? הקונה רוצה למכור. הוא אומר לו, תשמע, בגלל שאני מכיר אותך וזה, בשבילך זה מחיר מיוחד. זה מחיר שיותר יקר ממה שהוא עושה לכולם, לא משנה. זה בשבילך זה מחיר מיוחד. והוא אומר, כאן, בשבילי? כן, מה זה, אני זוכר את אבא שלך עליו השלום, צדיק היה, יש לך זכות של אבא שלך, אני אעשה לך מחיר, אבל שלא תגלה לאף אחד. הוא מפחד שיגיד לו שזה יותר יקר. שלא תגלה לאף אחד. אחד כזה גם נקרא, גם המוכר נקרא שהוא גוזל את הדעת של הקונה. צריך להיזהר, גזל דעת זה גם למוכר וגם לקונה. אז צריך להיזהר, אתה בא לחנות, אם אני נכנס לחנות, פיצוחים, אני לא רוצה לקנות, אבל אני אומר, תשמע, אני אטעם, אולי כן יהיה לי חשק לקנות.
אני יודע שאני בא לטעום. כבוד הרב, אני רוצה לעשות השוואה. מותר לך? אני רוצה לדעת, אם פה זה יותר זול. מותר? זול או טעים? זול אתה לא צריך לטעום. אם אתה רוצה לבדוק את הטיב אתה יכול, אבל לא לבדוק אם זה זול. זול תסתכל מה כתוב במחיר. אין מחיר. תשאל אותו. הוא לא רושם את המחיר. תשאל אותו, יש לו פה. ואם תטעם תדע מה המחיר? לא. גם לא. לא. אני דיברתי על הקטע שאתה אומר זה לגנוב את הדעת. אתה רוצה לקנות באמת. אני רוצה לקנות באמת. אז לא ברור. מותר לך לבלבל את המוח מהבוקר עד הלילה. למה? כי אתה רוצה לקנות. אתה צודק. דיברתי באחד כזה שאשתו זרקה אותו, לקחה את האוטו עם מזגן, והוא אומר, תחכה פה, אני בא, והוא עכשיו מסכן בחוץ, אין לו מה לעשות. אחד כזה שחם לו ונכנס לבלבל את המוח של המוכר, הוא לא רוצה, הרופא אמר לו, אם אתה אוכל פיצוחים, דע לך, יש לך סכנה, יהיה לך אולקוס, יש לך בעיה, יש לך חורים, אסור לאכול פיצוחים. יש לו חורים, יש לו בעיה, אסור לאכול פיצוחים, זה יכול לגרום לו לבעיות. הוא אסור לו, הוא בחיים לא אוכל פיצוחים. עכשיו, בגלל המזגן, הוא רוצה להיכנס למזגן, או ספרים, או לא משנה מה, סתם. אחד כזה נקרא גזלן, מה הוא גוזל ממנו? אפילו שאין, אם יש לו עבודה, ואתה מפריע לו, אתה גם גונב לו את הזמן שלו, חוץ מהדעת שלו, יש לו עוד קונים שמחכים בתור, ואתה, לא, בינתיים אלה מתייאשים, הולכים, הוא הפסיד כסף. גם גנבת לו את הכסף שלו, זה יותר גרוע. אבל אחד כזה שאין לו מה לעשות, גנבת לו את הדעת שלו. עוד הלכה. עוד הלכה. כתוב בפוסקים, מחלוקת, זה מחלוקת, אנחנו מדברים עכשיו לפי דעת מרן. כתוב בפוסקים, מרן הביא, מי שמשחק בקובייה עובר על גזל מדבריהם. גזל מדרבנן. מה זה משחקים בקובייה? משחקים שיש בש כל משחק על 20 שקל. על שקל. אתה גנב. אסור לך. למה? אף אחד לא מוכן לתת כסף ב100% שהוא יפסיד. תמיד יש לו צד, אני מסביר את זה פשוט, זו תשובה ארוכה. תמיד יש צד שאדם רוצה להרוויח. אפילו שהוא יודע שהשני שחקן יותר טוב, אבל יש לו 1 ל-50 שהוא ירוויח, 1 ל-30 שהוא ירוויח, יש לו איזה אחוז. אדם לא משחק אף פעם על דעת זה שהוא 100% יפסיד. אף זה בן משוגע, זה ישחק על דעת של 100% יפסיד. אז תמיד יש לו צד שהוא רוצה להרוויח, הוא אף פעם לא נותן את הכסף בלב שלם. אם לא נותן את הכסף אף פעם בלב שלם, זה נקרא גזל מדרבנן. הריבש כותב שהדבר הזה היה בכל הדורות בעיה בעם ישראל. שאנשים משחקים גובי, אז פעם היה קלפים, פעם זה היה 6 בש, פעם זה היו לוקחים 2 כלבים, עושים תחרות, כלב של מי ינצח, תקבל לו 20 שקל. כמה זה מצוי לצערנו הרב היום, אנשים שמשחקים על כסף, יש כאלה שנהיים, לצערנו הרב, נהיים חולים מזה. הם נהיים מכורים לזה. הם לא יכולים להיפטר מזה. יש כאלה, לצערנו, לא בא הביתה, מפסיד כספים, משכורות שלמות, את הנשמה שלו הוא מוכר, את הבתים שלהם מוכרים בשביל כל ההימורים האלה. וגם אחד כזה שמשחק קלפים, ומרוויח ומפסיד, ואם מרוויח הוא נקרא גזלן. אחד כזה שהיה עד בחתונה, ייתכן מאוד שהזוג האלה לא נקראים נשואים בכלל, למה הוא עד פסול. פסול לעדות. מדרבנן. אבל פסול לעדות. והחופה שלהם היא לא כשרה מדרבנן. עוד פעם? הימורים חוקיים לפי החוק של המדינה, אבל לפי החוק של התורה אין חוקי. לפי החוק של התורה אסור. לפי זה מרן שליט"א ביביע אומר בחלק ז' כתב תשובה שאסור לבן אדם למלות מפעל הפיס. אסור לבן אדם למלות... לפי אשכנזים. לפי אשכנזים מתיר. דעת רמה שמותר, אם הוא מתעסק במשהו אחר. לא בלוטו, הם אומרים פיס. פיס. זה לפי הרמה זה מותר. כן. אם יש לו עסק, לא זה העסק שלו. יש לו עוד עובד במשהו. יש שני דעות בגמרא בסנהדרין, אחד מהם מפני שהם עוסקים בישיבו של עולם, כן. אחד מהם שמסמכת, אז כן. מה לפעמים? כן. הרמה שיותר יש לו עניין בעוד עבודה. לפי שאינם עוסקים בישיבו של עולם. אם אדם עובד וזה, זה כאילו... נכון. אז לפי זה לדעת הרמה יהיה מותר. אנחנו הספרדים רבותיי, מי שממלא דעת מרן שליט"א, מי שממלא מפעל הפיס, שדע לו שהוא גזלן מדרבנן. לוטו, פיס, בינגו, חישגד, חישגרד, גרד, אל תגרד, גנב מדרבנן. כן, באמת, אסור למלות. חבל, יש לך 2 שקל בכיס, עדיף עם 2 מיליון בדמיונות. יש מתירים, אני אמרתי מרן שליט"א. ואם אני ממלא ואני יודע שאני נותן את הכסף הזה בכיף. תשמע, אם לא היה פה מצלמה, לא תשמעו אותך, יביאו לך בארבנל. איזה בן אדם נותן 100% הפסד? אני אסביר את עצמי הרב. כשבן אדם ממלא לוטו, הוא יודע שהכספים האלה הולכים מן הסתם לכל מיני ארגונים, לכל מיני עניינים לטובת החברה. אז אתה אומר לעצמך, ככסף תנאי,
פיס, נגיד פיס, נו. פייס. אני אעשה תנאי שבמידה ואני לא זוכר, אז אני יודע שהכסף שלי הולך לאיזה תרומה. מאיר פיניש. אז שנייה, אז אני לא נותן את הכסף על דעת זה שאני מאבד אותו לחד. מאיר פיניש. יגידו לך השבוע, יש הפרס הגדול בפיס, הפרס הגדול, $50 מיליארד, 2 מטוסי בואינג לחוץ לארץ, ואתה יכול לקבל 4 וילות באזור, כולל 2 יחידות להשכרה כל אחד. אבל, בגלל שהשבוע אנחנו עושים בשביל נזקקים, אז אף אחד לא זוכר. אף אחד לא יזכה, זה 100% הפסד. אתה תמלא? אבל פה אתה לא עושה על דעת זה, אתה רוצה 1 למיליון שאני ארוויח. אז 1 למיליון לא נתת את הכסף בלב שלם. אז אני אומר, אני מכין את עצמי כבר מבעוד מועד, ואני אומר, גם מ1 למיליון הזה, אם אני לא. מכין, אז אני נותן את זה בכיף. למה אם יהיה 0% אתה לא תעשה? בשביל מה ללכת לפיס? תיתן את זה אם 0%, זה מה נלך לפיס? תן לכל של אליהו, מה אני צריך לזה? הפיס הופך מבחינתי לחברת, לארגון עסקה. כן, אבל זה ודאי לא זה. למה? כי כל אחד נותן על דעת זה שיש לו צד 1 למיליארד להרוויח. וה1 למיליארד על זה, פה, זה הבעיה. אולי עדיף להגיד לא למלא וזהו. יותר קל. דעת מרן, יש מקילים, אני לא אומר שלא. דעת מרן, מי שכל דבר פוסק הוא מרן שליטה, הוא אומר, מה דעת הרב עובדיה? מרן העריך בתשובה ביביע בחלק ז' שזה איסור חמור, איסור גמור. ולכן צריך להשתדל רבותיי. אדם שמחפש לצאת ידי חובת כל הדעות, מה אכפת לו? לא אומר שמי שימלא אין לו על מה לסמוך. אבל אם הוא מחפש מה דעת הרב עובדיה, דעת מרן שליטה שבן אדם שממלא לוטו, בן אדם שממלא חישגד, ממלא כל המשחקים האלה, אופן כזה. אתה יודע מתי הסברה שלך עומדת? אתה יודע מתי הסברה שלך... אתה יודע מתי הסברה שלך עומדת? הסברה שלך עומדת שהוא נותן בלב שלם, זה אם יש הגרלה נגיד לאיזה ישיבה או לאיזה כולל. למה? שם על פי רוב אדם קונה את הכרטיסים עם 10 כספים. מה נפשך ייתן את הכסף הזה? אז מה אכפת לו גם לרצות להרוויח? אבל גם ככה את ה1,000 שקל שהוא קונה כרטיסים, 10... במעשר, אז ודאי הוא ייתן את זה. אז פה... אם הוא נותן את זה לא ממעשר, אלא אקסטרה, וכואב לו. אז זה לא טוב. גם ככה כתוב הפוסקים שזה אחרי הכל ישיבה וכולל, הוא מרגיש שיש לו חלק העולם הבא, הוא נותן בלב שלם. גם אחרי זה. הוא יודע שהוא קונה בזה חיי העולם הבא. אז זה, פה יש גמירות הדעת, אבל לא מפעל הפיס. כבוד הרב, אני שמעתי שיש, הרי יש לנו עניין לתת צדקה. כן. יש לנו עניין עם הצדקה. מה קורה עם בן אדם שהולך עושה, נותן צדקות לכל מיני מקומות, ונשאר עם פה פתוח, הוא לא יכול אפילו לגמור את החצי חודש, להתחיל את החודש. שאלה יפה רבותיי. רבותינו שנתנו לנו חיובי צדקה, לימדו אותנו שיש כללים שהאדם נותן, כמה ייתן. בן אדם שנותן כמה צריך לתת. אדם צריך לדעת שמרן הביא בשולחן ערוך כמה דרגות. דרגה מעולה, לשון מרן, שייתן חומש מנכסיו, מה שהוא מרוויח. כמה זה חומש? חומש, אם הוא מרוויח 5,000 שקל, 1,000 שקל. בתנאי שהוא מסתדר עם 4. מרוויח 10,000 שקל בחודש, ייתן 2,000 לצדקה. חומש. לא מסתדר. לא מסתדר, שייתן 10, ייתן מעשר. יש כאלה גם במעשר לא מסתדרים. אבל יש עניין פה, הרי אני אהיה בביתך קודמים. יש לו ילדים, והילדים הולכים עם נעליים קרועים, ועם עם בגדים קרועים וכל הדברים. נכון. אז עדיף לתת להם, אמת. במקום ללכת... אם אדם לא מסתדר עם הצדקות שלו, לא מסתדר עם כלום, הוא לא יכול לכלכל את הבית שלו בדברים המינימליים, הוא יכול לסמוך על עיקר הדין שזה מנהג טוב, ואם הוא ירא שמיים, הוא ייקח פנקס, יכתוב לעצמו כמה הוא חייב המעשר, שירווח, לא ישלם. רק אני אגיד לכם הערה נכונה. בן אדם הרבה פעמים שמגיע לצדקה, הוא אומר, תשמע, אני לא... גם אם אני רוצה, תראה לי מאיפה. חנוק עד לפה, הוא לא מסוגל לתת, אין. אתה צריך חשבון, 1 ועוד 1 ועוד 1, צודק. הבן אדם הזה, יש לו הרבה פעמים הוצאות, הרבה יותר, בכל מיני מקומות, הרבה יותר מההכנסות שלו. וכי ראינו פעם שהאדם הזה, נתקו לו חשמל בבית? לא היה כזה. פעם נתקו לו מים בבית? לא היה. למה תמיד לחשמל הוא מוצא את הכסף ויחפש מתחת לאדמה? כי זה חשוב לו.
הוא מבין את החשיבות של הדבר. הוא יודע שזה הדבר הזה, בזכות המים הזה, החשמל הזה, הוא יכול להתקיים. אדם צריך לדעת שבזכות הצדקה, שהוא מחזיק לומדי תורה, שהוא מחזיק עם מקומות של תורה, שהוא מחזיק עניים מסכנים, זה הקדוש ברוך הוא ייתן לו ברכה במה שיש לו. אבל אם אדם יש לו בעיות, קשיים, באמת שאל את הרב שלו כמה הוא צריך לתת, אם הוא יכול לתת, אם הוא רשום בחוב, כל אחד במצב שלו. עוד הלכה רבותיי, הרבה פעמים אדם לא שם לב, מאוחר כבר, אדם צריך לשים לב, הרבה פעמים בן אדם הולך לכל מיני מקומות, ויש כללים, אתה לא יכול לקבוע כללים במקומות שהם קבעו כללים, מה צריך לשלם, מה לא צריך, אדם לוקח את הילדים שלו לטיול, נוסע עם האוטו, הוא רואה שהוא לקח אותם, יש להם יומיים 3 כיף, נוסעים לטיולים, לוקחים את האוטו, פתאום הוא רואה, קבע ב9 להגיע לספארי, הוא רואה 8:50, לא מגיע לספארי, יש תור, עוקף מימין, עוקף משמאל, מגיע ראשון לתור, גנבת את התור, גנבת את כל ה-40-50 איש האלה, גנבת להם את הזמן שלהם, עברת על גזל, מי שצריך להיכנס לבני ברק, ויש שם עכשיו כניסה איפה שקוקה קולה, ויש שם הרבה פעמים תור, ואתה חכם, ככה נוסע זה פשיק, נכנסת באלגנטיות יפה. אשריך, אתה חכם ואתה גנב, גנב חכם. הרבה גנבים, אז מה? עושים את זה. אתה לא תסבן, זה לא קשור, הוא גנב. אם אתה לקחת לך שקל, אתה לא התעצבנת, מה, אני לא גנב? לא קשור אם התעצבנת או לא. גנב. מי שגנב תור, גנב. ברכב זה אסור פה במחלף הגדול הזה פה, שעובדים שמאלה. כי פה יש 2 נתיבים, אפשר. כולם ימני, לקראת הרמזור, 150 הרמזור. אתה יכול להיכנס... שמאלה, מבקשים רשות, נכנסים באמצע... מי אמר שמותר? לא, הוא שואל אותך שאלה, אבל... מאיפה הוא יחכה מפה מהאזור? איך? אז הוא יחכה מפה מהאזור... שיעמוד בסוף התור. איפה בסוף התור באזור? שיעמוד באזור. קוראים לזה תור אבל? מי קבע שזה התור הנכון? אתה רואה שכולם עומדים בתור באותו צד, מה? מסלול השמאלי, זה התור הנכון. אתה יודע למה הוא עומד וכולם עומדים בתור? ייתנו לו, אבל הוא גנב את כל אלה שמאחורה, לא אמרתי לו ייתנו לו, יוותרו לו, אבל הוא גנב. ויתרו לו, זה לא אומר שהוא לא גנב, וגם אם אחד ויתר לו, אחד אומר לו, יודע מה? מחילה, אני לא מקפיד, אתה לא גוזל אותי. מה עם 40 מאחורה? הם לא אמרו לך מחילה. צריך לעבור בצד לידם. אפשר, אתה מוחל לי? כן. אתה מוחל לי? כן. אתה מוחל לי? ככה תגיע עם האוטו. אבל זה השפה בכביש, הרב. זה השפה של גנבים. אם אחד מ-40 ימהר לאיזשהו מקום, גם הוא יחתוך ימינה ויעשה. אסור. מה נעשה? אסור לגנוב תור. יש כללים, צריכים לעבוד לפי הכללים, רבותיי. אדם לא יכול לגנוב תור או בבנק, יש אחד גונב בתור בבנק. הוא נכנס, אני הייתי איתו, אני באתי איתו. יש 3 מסלולים ישרים ומסלול אחד שמאלה, ובשמאלה שיש לך עומס, יש לך אולי 20 כלי רכב. אז מה, אז כל אלו טיפשים שמחכים, והוא הכי חכם שעושה לו רק רגע, אני רוצה להגיע ראשון. זה גזל. עוד, יש אנשים שלהם גזל, הוא מאחר לתור בבנק. הוא רואה חבר שלו מקום ראשון או שני, הוא נכנס איתו. אם אתה נכנס עם אותו מספר, עם אותו חבר, אפילו אתה, חבר לך עומד מקום שלישי, יש לך צ'קים להפקיד. וואו, כמה יש פה? 20 בתור. הנה ז'וז'ו מקום שלישי. תפקיד לי, זה טובה. גנבת לכולם את התור. גנבת לכולם את הזמן. למה הוא צריך, אם נתת לו את הצ'קים לפני כן, כשהוא היה בבית, לפני שהוא לקח מספר, הוא בא על דעת זה שהוא עושה כמה פעולות. אבל אחרי שהוא לקח מספר, אם אתה מוסיף לו פעולה על השם שלך, אתה עכשיו גנבת את הזמן של כל אלה שמחכים. דע לך, עברת על איסור גזל. עכשיו למי תחזיר, איפה תחזור בתשובה, למי תחזיר את הזמן? מי יודע מה הם יחרו לעבודה, מה צעקו עליהם, אתה לא מכיר אותם אפילו. עברת על איסור גזל, תכף נראה מה התיקון. כן. הרב, מחילה, עם הפייס, כרטיס פייס. זה עד סוף ההגרלה, היא לא יכול להיות עד בחתונה או שכל הזמן? זה לא אתה מדיר לך חתונה, זה אדם מגיע לשמיים, שלא יגידו לו, לא, היית גנב כל החיים. יש אחד, יש לו... לא משנה, זה לא בגלל חתונה, זה דוגמה חתונה, רבותיי. בן אדם יש לו כרטיס, יש לו מנוי של מפעל הפיס, פירוש בשמיים, פירוש מילולי, יש לו מנוי של גנב, של גזל, ספק גזל, אבל לא הרווחתי אף פעם, תן לי פעם אחת לגזול, תן לי פעם אחת נרוויח, אחרי זה נראה, מה אתה? אדוני, אתה נמצא כל שבוע ספק גזל, כל שבוע, אם הוא לא ירוויח, הוא לא גזל, כי הוא לא גזל. גזל זה המשמעות שאני לוקח מבן אדם ללא רשות. פה זה בלי רשות, הפירוש... לא, זה גזל דרבנן, לא גזל דורייתא. דרבנן, אסמכתא, דעת. זה מושג כזה ש... זה
זה מושג כזה שאנחנו היום לפעמים לא מכירים, כי העולם שלנו זה עולם בלי ערכים אמיתיים, אבל רבותינו שידעו לאמוד את הנימים הדקים של הנפש של האדם, איפה מפריע לו, ידעו שהאדם לא נותן באמת בלב שלם, בפסיק הקטן ביותר. ופה באופן כזה אנחנו עברנו על גזל, נכשלנו. כן, מהר רק מאוחר, יש לי כמה פרטים, נו. רוצים לחזור בתשובה גם על זה. קבעתי פלוני אלמוני בשעה 9, הוא בא ב-9:30. כן, בטח. אם אדם יודע שהוא קבע פגישה והוא לא נזהר, לפעמים אדם הוא אנוס. אבל יכול להיות שביטלת בן אדם שהוא עובד חצי שעה, יש בעל מקצוע, אתה קובע איתו לשעה 9 ואתה מגיע ב9:30. ביטלת את העובד הזה, את הפועל הזה, ביטלת אותו חצי שעה, אתה חייב לשלם לו על חצי שעה עבודה. על מה אתה צוחק? אתה חשמלאי, חצי שעה לא יקרה לך? אתה יכול לעשות עוד 2 בתים לפעמים, לא? אני צוחק במקום לבכות. אתה צוחק במקום לבכות. כן? לפעמים בן אדם, חס ושלום, גוזל אנשים, והוא לא שם לב, וכולם ככה, כולם עוקפים, כולם מאחרים חצי שעה. בגלל שכולם ככה זה לא אומר שמותר, רבותיי. אדם הולך לספארי, מגיל 5 עד גיל 5, לא משלמים. וכמה הילד? ילד עוד כמה בן 5, ילד בן 13. עוד כמה יהיו בן 5? זה בן 5? אומר, כן, גם הגננת גם אומרת שהוא נראה גדול כזה, כן, אתם צודקים. הגננת אומרת, ילד בן כמה אתה? מה אני אגיד? אומר לאבא שלו, מה אני אגיד? אם עכשיו בשביל 100 שקל של ספארי אתה גונב, תפסיד לעולם הבא, תחזור לעולם הזה בגלגול של זברה, מה אתה עושה? אין לך מה לעשות, בשביל 100 שקל להפסיד את העולם הבא. זה לפעמים הניסיונות, הדברים האלה, או אדם עולה באוטובוס, ילד בן 5 ויומיים, חייב לשלם, עד גיל 5 לא משלמים, נכון? הגיע לגיל 5 ויומיים, אסור לך, זה מקום פרטי, אסור לך לגנוב, אסור לך לגזול את העלייה לאוטובוס עם הילד עבר גיל 5. הנהג פקיד, הנהג לא קובע, יש מנהל. לא, אין לו. אתה לא יכול לבוא לנהג, להגיד לו, שמע, תוותר לי. הנהג הזה הוא גם יש לו כללים, הוא צריך לעבוד לפי כללים מסוימים. קורה שאדם נתקע, חסר לו 20 אגורות, הנהג יש לו לוותר, בסדר? אבל לתת לבן אדם ככה לעלות, אתה אשם למה הגעת, אולי בשמיים יתבעו גם את הנהג הזה על גזל. אין לו את ההבנה כמה זה חמור. הוא גם כן פקיד. כן. אם אני בא לחניון ומבקש הנחה בכניסה לחניון, הוא עושה לי הנחה. הוא מוכן להכניס לי בהנחה. לפעמים, אם יש הנחה של הפקיד, לפעמים יש פקידים שיש להם... אם לא, אני יוציא את האוטו, לא אכניס בחניון שלו. מתאים לו להכניס לי לחנייה, למה נשאר לו עוד שעה, בערך עוד שעתיים, הוא הולך הביתה. כן, משתלם לו. זה אפשר. כי זה משהו שניכר שהאדם שווה לו, בלי זה, זה כמו שאנשים נגיד להם סחורה. פירות, ירקות, עוגות, ולפעמים סוף היום נגמר להם. הוא ייתן לך 3 קילו במקום מחיר של קילו. למה? הוא רוצה לגמור עם הסחורה שלו. אז פה יש לנו אומדן דעת שזה בסדר. כן. נו, נגמר ההקלטה כבר. בישיבות, הרבה בחורים נרשמים, הם לא לומדים בכולל, והם נרשמים כאילו הם לומדים בכולל, ולקבל הקצבה. כן. זה לא גזל? אולי כן. אם המדינה עובדים לזה, ויש הרבה שיש מעצרים. אני אגיד לכם, יש כללים, אחורי ישיבות יש להם פרוטקציה בשמיים. לדוגמה, כתוב בפוסקים, מרן כתב בשולחן ערוך, מי שלוקח מיסים מתלמידי חכמים נקרא גנב. פירוש, אם עיריית אזור לוקחים כסף מאברכים מגדעון אמירוב, הם נקראים גנבים. אין איסור להעלים מס ממי שפטור מהמס, כי גם ככה הוא פטור לפי התורה. החוק של המדינה הוא לא קובע באופן כזה שהוא סותר את חוקי התורה. באופן שחוקי התורה אומרים לדוגמה, שפלוני הזה פטור מלשלם מיסים, ולוקחים ממנו מיסים, אומר מרן שליט"א ככה פסק ביביע עומר, שזה גזל על ראשי הציבור שגוזלים את אותם אלה שפטורים מהמיסים. אז אם אנחנו לוקחים כמה לפעמים כסף על כמה אברכים, רק אנחנו מחזירים קצת מה שמגיע לנו. אז אני לא יודע אם זה נקרא גזל, צריכים להתחשבן עם זה, אבל ודאי זה לא נקרא גזל. כן. אז זה בעיה, אנחנו בהקלטה, תמחוק את זה אחרי זה. אני עומד בתור, אמרת, בא פוגש לי איזה חבר, רואה שאני כבר 2 לפני ויש אחריי 20 איש. זאת אומרת, הוא גזלן, אם הוא בא אליי ואומר לי, תפיל את השקל. גם אתה גזלן. גם אתה גזלן. לא נעים לי להגיד לו, תשמע, בן אדם יותר מבוגר ממני, או כאילו, ואני אגיד לו, לא, הוא יעשה לי, יחמיץ לי פנים, או לא ידבר איתי, או משהו. אתה יודע מה תעשה? זה בעיה, אבל תקח עוד כרטיס, תעמוד עוד פעם אחורה. זה בעיה, זה לא קל. אתה מסכים איתך שזה לא נעים, מסכים איתך. אנשים התרגלו, כאילו, אם תגיד לו, מה זה גזל, מה אתה מבול, מה זה גזל, אתה כבר גם ככה פה. לא, אני לקחתי רק בשביל עצמי, מה אתה? אחד שאין לו תורה, הוא לא מבין לפעמים, אתה צודק. זה לא נעים, אני מסכים, זה בעיה, לא קל. רכוש משותף בבניין. כן? יש עניין של גזל? בטח, אדם בשבת גר בקומה שלישית. הוא אומר, אני גר בקומה שלישית, אני רוצה לשים
את הקסם שיניים למעלה, בתקע למעלה, בקומה שלישית, הוא גם קומה האחרונה, ליד הדלת שלו, יש תקע שמדליקים את החשמל. הוא לוקח את הקסם, תוקע אותו, שכל השבת יישאר אור במדרגות דלוק. למה הוא בא מבית כנסת בלילה, הוא רוצה שיהיה לו אור דלוק, והוא יורד בבוקר מוקדם, עדיין חושך לפעמים בחורף, הוא רוצה שיהיה לו אור דלוק, ומוצאי שבת הוא רוצה לחזור, הוא שומר רבנו תם, הוא לא מדליק את האור, הוא רוצה שכל השבת יישאר לו אור דלוק של המדרגות. הוא עבר על גזל. אחד שהדיירים לא מסכימים לבזבז מים, הוא שוטף את האוטו שלו עם הצינור של המים הכלליים. הוא עובר על גזל, בוודאי. צריך לדעת, אם ביקשת רשות, תשמעו, אני שומר תורה ומצוות, אני רוצה להדליק את האור, אני מוכן גם לשלם, כמה יעלה האור? עוד 20 שקל, אני אשלם לוועד הבית כל חודש, עוד 20 שקל על האורות שישאר כל השבת הדלוקות. בסדר, אם לוועד הבית תנו לו רשות, זה בסדר, אבל דעת עצמו לתקוע סתם קסם באיזה צ'ופצ'יק של אור, שישאר כל השבת דלוק, הוא עבר על גזל. אסור, זה לא שלך, זה של הרבים. אדם מגיע לבית מלון, הוא מגיע עם מזוודה אחת מלאה, מזוודה אחת ריקה, חוזר עם שתי מזוודות מלאות. אומר, איזה טעם טוב יש להם, תראה איזה יופי, המגבות הגדולות והקטנות, יש כאלה ברמה, גם חלוקי בית שמים לך, וגם קריות של פריד, כדאי, זה לנדוניה של הבנות, איזה מה זה קריות של פריד, איזה נוצות, אחלה נוצות, כמו של זה. דע לך, עברת על גזל מהבית מלון, אתה תחזור לגלגול של לא יודע מה, של בית מלון. זה בעיה, צריך להיזהר. טוב, מה עושים רבותיי? אדם גנב, גזל, צריכים לחזור בתשובה. דעו לכם, עד שהאדם לא מחזיר את הגזלה, לא נמחל לו. עד שהאדם, נו? מחילה. מהר. הולכים לארוחת בוקר, מזמינים חצי פנסיון. כאילו ארוחת ערב, ארוחת בוקר. מי שמכין סנדוויצ'ים לארוחת צהריים גנב. שימו לב רבותיי, מי שלוקח מעדנים לילדים לארוחת צהריים גנב. אם יש שם אחראי משמרת, מבקש ממנו רשות. אין לך רשות טוב. אתה לוקח בלי רשות, אסור לך. אתה שילמת חצי פנסיון על ארוחת בוקר, לא? בית מלון גלט, לא שבריכה מעורבת, כמובן. הכל גלט, הכל קשה. החצי פנסיון לקחת עכשיו, והחצי פנסיון הזה, אתה רק ארוחת בוקר, ארוחת ערב. מה עם ארוחת צהריים? ארוחת צהריים. על דעת זה שהוא לא אכל מספיק בבוקר. על דעת זה שהוא לא אכל... זה יעמוד, הטענה הזאת תעמוד בשמיים. זו שאלה. כאן נראה שכתוב בפוסקים שמי שמכין סנדוויצ'ים או לוקח מעדנים או לוקח אוכל לארוחת צהריים מהבית מלון כשהוא שילם רק חצי פנסיון, הוא עבר על איסור גזל, הוא חייב להחזיר לבית מלון את הסדינים, את הכריות, את המגבות. אתה יודע כמה בתי מלון הייתי? לכולם אתה חייב להחזיר. ואם לא, דע לך, יש לך בעיה חמורה. לא משנה. אבל אסור לך לקחת יותר ממה שאתה אוכל. תאכל כמה שאתה רוצה בתוך הרדיוס של הבית מלון. בתוך הרדיוס של החדר האוכל. אסור לך לקחת החוצה. זה כלל. אם יש בית מלון כלל כזה. אם הבית מלון לא אכפת לו, חזק וברוך. אבל אם הבית מלון הזה אומר לך אסור להוציא אוכל משטח החדר אוכל. פה תאכל, אז שיצא לך מהאף, לא אכפת לנו. אבל יצאת, נגמר. הפסדת, אל תוציא החוצה. צריך לשים לב רבותיי, זה מצוי מאוד. אדם בשביל 100 שקל, 200 שקל, 300 שקל, תפסיד את העולם הבא שלך. תחזור לפה לעולם הזה בגלגול, כל הצרות שיעבור עליך, כל הבעיות, בעיות של שידוכים, בעיות של כסף, של צרות, ואם יחזירו לך בגלגול של איזה תאיש, מה תעשה? זה גלגול של נמלה, ידרכו עליך, מה אין לך מה לעשות? אדם צריך לדעת של כספים, עוד 100 פה, 100 שם, עוד 10 דקות בתור. כולנו צריכים להתחזק בנקודה הזאת. טוב, אדם שגנב, כתוב בשולחן ערוך, לא נמחל לו, אפילו יעשה 1000 יום כיפור, ו1000 גלגולי שלג, ויקפוץ מעזריאלי, זה לא יעזור לו עד שיחזיר את השתי עגבניות לשכן. זה לא נמחל לו עד שיחזיר את המגבות לבית מלון. כמה עולה? שלח להם צ'ק, למוטב בלבד. לא קיים, כתוב בשולחן ערוך, אדם שגנב והבן אדם מת, אין לו יורשים. לא יודע איפה. היה חנות מכולת, סגרו, איפה הוא? לא, אף אחד לא יודע. עבר, היה גר בראשון, לא יודעים איפה הוא, מי הוא, מה הוא, לא יודעים שום דבר. או אדם שזוכר שהוא היה קטן, שימו לב רבותיי, כמה פעמים אדם גנב מגיל 13. כמה פעמים לקח מקומות שהוא חס שלום אסור? תעשה לעצמך חשבון, אני לא זוכר, מה שאתה זוכר, תנסה לזכור מה שאתה זוכר. חנויות, מקומות, מפעלים, עבודות, מה גנבת צריך רשימה. כל זה חייב להחזיר כל דבר לבעל הבית. הרבה פעמים אנשים מתפעלים, אתה הולך לבעל החנות ואין לך כסף. אתה הולך, לבקש ממנו, אם הוא ימחל לך, אתה צודק. שלום אדוני, כן, רציתי לשאול, יש לי בעיה, בבקשה, אני לפני שחזרתי בתשובה, הייתי גנב. גם לא ידעתי שאסור לגנוב. אחרי שחזרתי בתשובה, לימדו אותי הרבנים שאסור לגנוב. עכשיו, אני צריך להחזיר, יש לי בעיה. ואולי אתה יכול להגיד לי, זה סכום גדול, אם אתה מוחל לי, לא מוחל לי.
90% מהם מוחלים. מניסיון, כמה פעמים שקרה כאלה מקרים. אבל אם הוא לא מוחל לך, תרשום לו צ'ק, שלח לו 20 שקל, 50 שקל, 200 שקל, שלח לו, תביא לו, אדרבה. למה לך להפסיד את העולם הבא שלך בשביל 200 שקל? זה כמה מקומות, לאט לאט, לפי האפשרות. כל זה במקום שאתה מכיר. מקום שאדם לא מכיר, לא יודע, בן אדם נעלם, לא יודע איפה, לא זוכר מי בעל הבית, הוא היה קטן, גר בשכונה, לקח מהמכולת, 2 בזוקה, הוא לא יודע מי הבעל הבית. מה יעשה? כמה עולה 2 בזוקה? 5 שקלים? אומר מרן השולחן ערוך, אם אדם גזל ולא יודע ממי גזל, יעשה באותו הכסף צורכי רבים. מה זה צורכי רבים? ישלם לאור של בית כנסת, זה נקרא צורכי רבים. יקנה סידורים לבית כנסת, זה נקרא צורכי רבים. יפתח גמח של תרופות. יפתח גמח שמי שיולדת מקבלת כמה ימים, מקבלת מנות מוכנות הביתה. גמח, גמילות חסדים. יקנה דיסקים לזיכוי הרבים, זה נקרא זיכוי הרבים. יזכה את הרבים באותו הכסף. למה אנחנו תולים שאותו אחד שהוא מזכה את הרבים באותו דבר, אז אולי זה שהפסידו ממנו, אולי הוא ייהנה מזה באיזושהי צורה, אולי יגיע אליו באיזושהי צורה. זה באופן שהאדם גנב. כל זמן שהוא לא שילם את הכסף הזה, רבותיי, אי אפשר לברוח מהאמת. כל זמן שלא שילמת, יש לנו בעיה עם השמיים. אדם צריך לעשות חשבון, ואם הוא לא יודע כמה, הוא אומר, כמה לקחתי, אני לא זוכר, הייתי נכנס למכולת, שנה, שנתיים, נכנס לסופר, ושמה סגרו את הסופר, אין לו בעל הבית. הוא לא יודע כמה להעריך. הייתי לוקח קצת בפלים, הייתי לוקח קצת פירות, קצת פיצוחים, קצת ממלא לו קופסה של זיתים, אוכל בדרך, מנשנש, בסוף ברכת המזון, הוא משלם והולך החוצה. טוב, אחד כזה, הוא כמה גנבת בסך הכל? הוא אומר לך בערך 4. יכול להיות 10? 10,000? לא. 4 יכול להיות, אולי 5, 5 אולי 6? לא, 6 לא, 5. מקסימום 5. כמה המקסימום שיכול להיות שלקחת? את זה אתה חייב להחזיר. זה עבודה, מישהו איש אמת, זה עבודה רבותיי. אבל הוא יהיה נקי בנשמה, הוא יהיה נקי בנפש שלו. זה עבודה, זה נושא מאוד מאוד חזק, הנושא הזה של גזל, שהרבה פעמים אנשים נתקעים שלא מחזירים את מה שגנבו והפסידו, חבל. כן. אפשר להחזיר את הגזל בלי שידע... אם אדם מתבייש, הוא יכול להחזיר את הגזל בלי שידעו מיהו. או שישלח שליח. שלח שליח, שהשליח הזה, הוא ייתן את זה בשמו, יבקש מהם שימחלו לו. טוב, שם יזכנו להרבה יראת שמיים, נזכה לחזור בתשובה שלמה ואמיתית, כן יהי רצון ונאמר אמן.